בוא'נה, יש לי מתאמנת שמפציצה באימונים, אחת הטובות אצלי, אבל בתחרויות לא מבינה מה קורה שם. לא הולך לה. האמת שגם לי יש מתאמן כזה. מה אתה חושב? למה זה קורה? ממה שיצא לי לראות, הרבה פעמים זה מלחץ מאוד גבוה. אני זוכרת לא מעט תחרויות שהציפייה מעצמי הייתה מאוד גבוהה, ובאמת פחדתי שאני לא אעמוד בציפייה הזאת שהבטחתי לעצמי. קרה לי גם לא מעט מרוצים, שחשבתי שאני הולך להפציץ ולעשות תוצאה ואפילו לשבור שיא אישי, וזה היה רחוק מזה. לי עוזר לפני תחרות ממש לנתק את כל הציפיות, את כל המחשבות. אני לא באולימפיאדה, אני לא עכשיו איזה אליוט קיפצ'וגה שבא לתת שיא עולמי. אני באה בסוף להתחרות ולתת תוצאה בשביל עצמי. וגם אם אני לא אצליח לעמוד בתוצאה שהצבתי לעצמי, מה יקרה? תהיה עוד תחרות. בכל מקרה, המסר שלי תמיד למתאמנים זה שהתמדה זה נמצא במקום הראשון, הרבה לפני תוצאות.